אנחנו רוצים שיהיה חומה. צריכים להיות במסגרת. אני הציוני האמיתי. כעיר בתוך עיר, שרויה מאה שערים בתוך ירושלים, כדברי שי עגנון. רק מספר צעדים מפרידים בינה ובין רחוב יפו הסמוך. כל כך קרובה, אך בעצם מתכנסת לה בתוך עצמה, ברחובותיה הצרים ובבתים הקטנים המקפלים בתוכם עולם אחר. מרכז החיים כאן הוא לימוד התורה. החברה כולה תומכת בלומדים שתורתם אומנותם. כל אחד ואחד שהולך לכולל הוא מרגיש את עצמו שהוא מתחייב בעבודה. זה ההשתדלות שלו להביא את הפרנסה לבית. אין פה עניין של הפקרות שהוא אומר, אני אתפלל ולא אכפת לי כלום. יבוא כסף יבוא, לא יבוא, לא יבוא. אין כזה דבר בציבור החרדי. יש המון חרדים שעובדים, שעושים, אבל מי שזוכה שלא צריך לעשות, אז הוא שמח. כי הלו זה שולי, אם הוא מוכרח הוא עושה. מציאות החיים בעולם הזה, הארעי, נתפסת כגשר צר, כהכנה לקראת המעבר לחיי העולם הבא, עולם הנצח. אורח החיים החרדי מנסה לקדש את המציאות, להעניק לעומק ומגע עם מה שמעבר. כדברי רבי נחמן מברסלב, העולם הזה אינו חלום, רק למשוך אל התכלית הנצחית. אני מתמסרת לזה שבעלי יושב ולומד ושיש לי בעל יושב ולומד. זה סיפוק אדיר שרק מי שאישה לבעל כזה יכולה להבין. וחוץ מזה, בגידול ילדים יש המון סיפוק והמון רוחניות. אני חייבת להסתפק במעט. מי שרוצה שהוא ילמד, תורה, זה התכלית הבריאה שבאו בעולם. מה יש לי מזה שהוא יעבוד כל הזמן? לנשים אין שום מצווה של לימוד תורה. יש להם מצווה, שלוש מצוות העיקרות, זה, אחת מהמצוות זה חלה. חלה והדלקת נרות והתרת המשפחה. האישה בעבודה שלה בבית, זה מה שעושה את ההרמוניה השלמה בבניית בית בישראל. וכל העבודה שלה, כל העבודה הפיזית שלה, כל העבודה הגשמית שלה בבניית הבית, זה לפי האמת עבודה רוחנית ממש. ואתה עוזר לה כשצריך? יותר מדי. יותר מכל גבר חילוני אחר, אני חושבת. אני גרה פה בבניין של חילונים, ואנשים פה ממש מקנאים בי. בא לי שוטף כלים, מלביש ילדים, אף גבר פה לא עושה את זה. אז ההורים ביניהם, האבא שלי ואבא שלה, דיברו, התעצו ביניהם, והסכימו שזה טוב ומתאים. אז בסדר, נפגשנו, אבל דיברנו בקיצור כמה מילים. את תומכת על אבא שלך? ודאי, ודאי, אמרה, ודאי שאני תומך על אבא שלי, שיודע מה שאני צריך. אז אם כן, כל הדיברים בינינו זה לא מיותר, זה מה יש לנו להחליט בזה, הם כבר החליטו וזה נכון. כן, ודאי, ככה קמנו וזהו, וברוך השם הצלחנו. אני הכרתי אותו מלפני כן, בחור יפה, החיצוניות שלו וכל הגשמיות שלו היה 100%. מבחינה רוחנית, אז הייתי בטוחה עם אבא שלי. יש לנו אהבה אחד מהשני. החיים בין אישה ואיש זה אצלנו החיים. הוא שלי, אני שלו, אין יותר. על רקע הנוקשות התובענית של עולם הישיבות בליטא של המאה ה-18, שראתה בלמדנות עיקר, צמחה תנועת החסידות בראשות הבעל שם טוב, והעמידה את האמונה הפשוטה כשווה ללמדנות. החברה החרדית כיום מתחלקת לליטאים המתנגדים לחסידות, המדגישים את חשיבות לימוד הגמרא השכלתני תוך הקפדה ודקדוק על פרטי ההלכה, ולחסידים השמים את הדגש על התפילה ועבודת השם ברגש ושמחה. אברהם צבי שוורץ, היחסית תולדות אהרון ועזב. מבחינתם אני
בוגד, יוצא מחמת מיאוס. מצד שני, אני מאוד מאוד מכיר את העולם הזה, כל כך מכיר את עולם הרגישויות לחסיד שנמצא כאן. וזה עולם עם הרבה רגישות, פנימית מאוד. כן, עולם שבאמת מנסה להגיע לאידיאלים של החסידות, של קדושה, של דבקות. בעולם הליטאי, לראש הישיבה ייבחר הלמדן והבקי בגמרא, שנחשב כבר סמכה בפסיקת ההלכה. בעולם החסידי, האדמורות עוברת בירושה. הרבה הוא קדוש, ובעל יכולת על-טבעית לסייע לחסידיו להגיע לדבקות בבורא. בעבר, רדפו והחרימו המתנגדים את דרכה של החסידות, וראו בה סטייה מרוח היהדות המסורתית. אך במהלך השנים התמתן המאבק. החסידים הם כבר לא מה שאז, והליטאים הם כבר לא מה שאז, והיום כבר יש נשואים. החסידות מתפצלת לחסידויות שונות. לכל חסידות אדמור והווי המיוחד לה. פרט לחסידות ברסלב, הקיימת כבר 180 שנה בלי אדמור. מה שמאפיין את חסידות ברסלב בעיקר זה כמה נקודות, זה התבודדות, זה רב נחמן אמר, בן אדם שידבר עם השם, הקדוש ברוך הוא לבד, ויש הרבה שולחים בלילה, בחצות, הולכים לשדה. אני חושב שזה לא נוח לאישה כשהבעל קם באמצע הלילה והולך לישיבה עד אחרי צהריים. זה הסדר שלי שאני בערך כלל הולך באמצע הלילה מהבית, אני הולך לכולל ללמוד, יש כולל חצות אצלם. אז להישאר חצי לילה שנייה לבד זה לא כל כך לנוח. אני קורא לבטא הרבה, אם זה לא מדי הרבה. על אף המחלוקות והמאבקים הפנימיים, זאת חברה מושתתת על אכפתיות ועזרה לזולת, שהקימה ארגוני גמילות חסד שונים, הנקראים בקיצור גמחים, העוסקים בכל תחומי החיים. משפחת שטרן מנהלת גמח כלים, שבו ניתן לשאול כלים לשמחות משפחתיות. יום-יום מקדישים הרב שטרן ואשתו את שעות הערב לחלוקת הכלים, והכל ללא תשלום. פה הוא לוקח כלים, הוא מבשל לבד, השמחה שלו זה, זאת אומרת, אני חוסך לו כסף, והוא נהנה, אני נהנה, כולם נהנים. אם זה יעלה כסף, זה שאין בזה שום חסד. מאה שערים מבטא תפיסה שאומרת, ישן זה טוב. דיברו יידיש, אני ממשיך לדבר יידיש. לבשו ככה, אני ממשיך להתלבש ככה. תפיסה בסיסית שהמודרניות, העולם המודרני, זה איזה, נגיד, איזושהי תוכנית אב של כוחות התומעה בעולם, כוחות הרוע בעולם, שכל מה שקשור להשתנות הגדולה מאז 200 שנה, זה בעצם התוכנית של שעם ישראל יפסיק להיות עם ישראל. המציאות הראה שאלו שעשו חוכמות וקונצים ללכת, לקרב, לעשות ולהתקרב, אבא סיסרואל וכל מיני התורות האלו, הסוף שלהם היה, אם הם לא נדבקו בחיידק החילונות, אז הילדים שלהם ודאי שלא נשאר שום זכר מהם. אני כבר נמצא פה שבע דורות, שהסבא שלי, הסבא, אבא של אבא של סבא כבר הגיע לפני שבכלל התחיל רעיון הציונות להתפשט בעולם. וככה ציבור שלם של החרדים, ואם מתחילים להסתכל בהיסטוריה רואים שבוני הארץ היו רובם חרדים, בספרות החילונית מטשטשים את זה, אבל פתח תקווה וכל ההתפשטות הראשונה זה היה בנייה של בונים חרדים. זה בהחלט חלק ממאבק שהוא גם מגיע למאבק טריטוריאלי, מאבק של מיהו ירושלים הלגיטימית, ירושלים האמיתית. כן? מבחינת החברה החרדית, הציונים שבאים, משתלטים, חדשים, רוצים לשנות את הכל, רוצים להפוך להיות עם ככל העמים, וכמובן שמבחינת מוסדות כמו ההסתדרות והציונות הממוסדת, ציונות העבודה, כן? זה אנחנו ירושלים. המלחמה בגדול, זאת אומרת, במה שזה התבטא זה היה בחינוך, האם לשנות בחינוך או לא, והיה עניין של השפה והיה עניין של הלבוש, כמו בכל מקום איפה שהיה מאבק כזה.
אל תיגעו במשיחי, זה פסוק בתהילים, שאומר, אל תיגעו במשיחי ובנביאי אל תרעו. חז"ל אומרים על זה, אל תיגעו במשיחי, אלו תינוקות של בית רבן. בחינוך אסור לנגוע, אסור לשנות שום דבר. אני שונא את אלה שלא שומעים את התורה, ואני מפחד מאוד מההשפעה שלהם. החיידק שלהם מזיקה מאוד. אני לא רוצה שההשפעה שלהם ייכנס בבית שלנו, בבית שלי. ובזה אני עושה חומות וחומות. ואחד מהחומות שלי זה שיהיה שנאה, אפילו שנאה. אנחנו יודעים מה שמתרחש בכל העולם, ויודעים את מה שבחוץ, אבל בכל זאת אנחנו, זאת אומרת, צריך לשמור את עצמנו. כאן זה חברת מוניות, שירות מירושלים לבני ברק. אם נוסעים מחוץ לירושלים, אז בעיקר מגיעים לבני ברק, או שמגיעים לחוץ לארץ, לקהילות חרדיות בניו יורק נגיד. אבל יש הרבה אנשים פה במאה השערים שמכירים את בני ברק, הרבה יותר מאשר את הרחוב השני, שהוא רחוב לא חרדי. ויש כמובן כללים מאוד מאוד חשובים בתוך הנסיעות האלה. איזה מוזיקה שומעים, איך לשבת גברים ונשים, כן? כל מיני דברים מהסוג הזה, שמי שנוסע פשוט נחשף לדברים שהם עולם אחר. באופן עקרוני, החברה החרדית כולה מתנגדת לרעיון הקמת המדינה לפני ביאת המשיח. הקמת המדינה נתפסת כדחיקת הקץ ועבירה על ההלכה, ובפרט שהמדינה אינה מושתתת על חוקי התורה. עם הקמת המדינה נוצרו פלגים בציבור החרדי. נטורי קרתא, קבוצה קטנה שהקצינה לקנאות דתית אקטיבית, העדה החרדית, המסתגרת ומתעלמת מקיום המדינה. זה הגוף שנגד לבחור לכנסת, הגוף שלא לוקח שום כספים מהמדינה, שנתמך כולו מכספים, בעיקר מ... נדיבים בחוץ לארץ, בעיקר מקהילת חסידי סאטמר בניו יורק. פה אנחנו במרכז של אגודת ישראל שאומר את הדבר ההפוך לגמרי, שמבחינת היהדות, מבחינת התורה, מבחינת היהדות המסורתית, צריך להשתתף במה שקורה במדינת ישראל, צריך להכיר במציאות הזאת, וצריך לנסות לשנות דברים מבפנים, לא על ידי הפגנות, וצריך כן לקבל כספים, אפילו כמה שיותר. עצם הדבר להקים מדינה לפני ביאת המשיח, בפרט עם צבא, וללחם כנגד אומות העולם, זה דבר שהקדוש ברוך הוא אסר עלינו בתוקף לעשות אותו. אני באתי, זאת אומרת, רק בשביל שיבת ציון, של להיות, ובכל הסבל, בכל המצבים, אנחנו חיים פה. אבל צריך לדעת שהכל זה צריך להיות לפי התורה, לפי המסורה. שכל הזכות לנו בארץ ישראל הוא רק, זאת אומרת, אם מקיימים את התורה. הציבור החילוני, כולם שואלים, כולם אומרים, איך זה, איך זה? אנחנו צריכים להיהרג. אנחנו צריכים לשפוך דמנו, לצאת לקרב, ואתם יושבים לכם ושותים כוסות קפה בכוללים. יש לנו פה בעיה הלכתית טהורה. וכמו כל יהודי ויהודי, כשהוא נפגש עם בעיה הלכתית, אז שום דבר בעולם לא יכול להזיז אותו מהתורה. כל דבר שזה היה מנוגד לדת, עם ישראל היה לו חיוב לקיים את התורה, והתורה, המצוות של התורה, היא מעל לכל החוקים. אנחנו, יש לנו הכרת איזה טובה להם, ומסירות נפש שלהם, אבל בכל זאת הם צריכים לדעת שזה לא התכלית. זה כואב מאוד, בטח שזה, כשנופלים כואב מאוד. מה היה רע לנו בזמן האנגלים? מה היה רע בזמן הטורקים היה? לא היו נהרגים כל כך הרבה יהודים כמו היום. אנחנו כבר את העולם לא נתקן. משיח יבוא והוא יתקן את העולם. כך אבא שלי אמר תמיד, עד היום האחרון שלו. מה מביא אנשים אלה להמשיך ולדבוק בפיסת קרקע זו? מדוע בחרו לחיות בגטו? משפחות רבות, מונות 10 נפשות ויותר, חיות בצפיפות ובתנאי חיים קשים, הם מסבירים כי אווירה של תורה, עזרה לזולת והסתפקות במועט, חשובה יותר מנוחות חומרית.
בתוך המיצר של פרטי ההלכה והנכונות להסתפק במועט, עוברת דרך המכוונת לחוויות עמוקות של הערה ומגע במה שמעבר, מתוך מאבק מתמיד ללא פשרות. יש בציבור החילוני קצת תחושה שאנחנו לא אוהבים אותם, וזה טעות בשורש. יש לנו אולי בעיה עם התקרבות אליהם מהבחינה שזה יכול להזיק לנו, אבל כל עוד זה לא מזיק לנו, אנחנו מוכנים להתקרב אליהם, מוכנים לשמוע אותם, מוכנים לעזור בכל מקרה, ואין שום סיבה להרגשה הזאת של שנאה משום מה.